את? כן. תספרי לי בבקשה על מעשה טוב שמישהו פה ביצע. הבעלים הוא אדם ככה גדול אבל צנוע. הוא גם מסורתי. הוא מסורתי, נכון. והוא עושה מתן בסתר חודשי. פשוט לא אוהב לדבר על זה שהוא אדם מאוד צנוע. את יודעת מה דעתי על מתן בסתר, וזה גם כתוב במקורות? מתן בסתר נועד לא לזהות את מי שנותנים לו. אבל מאידך לימדתי רבנים אפילו, שמתן בסתר חובה להגיד שעושים, או מה עושים, אבל לא, כדי שזה יהיה בעצם חינוך לדור הבא. זאת אומרת, כל הורה צריך לספר לילדים שלו שהוא עושה. הוא לא צריך להגיד למי הוא עשה. ואז הילד מבין שזו באמת מצווה גדולה. ומה שיפה הוא שאנשים שוכחים שבעצם הנתינה אתה מקבל תחושה נפלאה. נכון. מה עוד שהמילה נתן זו מילה שכותבים אותה נון, תף נון, הלוך וחזור.